קודם כל, אני חושב שזה מה שאני מאוד אוהב לעשות, ואני מאוד נהנה ממנו. הרבה יותר קל להישאר בתפקיד ולעלות. ולעוד אחרי סוף שבוע כזה, ובכלל, זה כל מה שעשינו וכל מה שהחברה האלה נתנו בשביל הנבחרת. אז זה משהו באמת, אני הולך לשקול בשבועיים הקרובים, להתייעץ בכל הגורמים, בשחקנים, באיגוד, ולקחת החלטה כמה שיותר מהר, כי המשחק הבא הוא כבר בפברואר. למה לא בעצם, אם הרבה יותר קל להישאר? למה לא להישאר? מה השיקולים? קשה לי להגדיר את זה, אתה יודע, לפעמים יש כל מיני דברים שאתה רוצה להרגיש כשאתה עושה את זה, ויש רגעים שאני כן מרגיש, וקודם כל צריך, אולי הדבר החשוב הוא צריך לעשות את זה כמו שצריך, צריך להרגיש שאתה יכול לתת את ה-200% שלך ולהיות מנותק מהכל, ואני מרגיש שלאורך השנים הצלחתי לעשות את זה. ואתה צריך להרגיש את זה גם מהשחקנים שאתה תורם להם ושאתה כן מצליח להרים אותם, ואני מרגיש ככה רוב הזמן. אני מרגיש, אייל, אחרי 11 שנים שהשלמת מעגל, כי הבאת את הנבחרת מבית 2 לבית העליון, חצי גמר. אין קשר לזמן או לזה, האמת ש... משהו שכן חשבתי על זה, שתמיד אחרי המפגשים נגיד שוודיה, יש לנו איזושהי ריצה טובה לכמה שנים. גם כשהייתם נמצאים את שוודיה, גם חצי כבר. גם כשהפסדנו לשוודיה, התחלנו איזושהי ריצה מטורפת. אז צריך שיהיה לי כוח לרוץ איתם, אתה מבין? תודה. כן, תודה. דודי, איך הרגשת את המשחק זוגות הזה? כי הפסדנו את המשחק. כן, תודה. סיימנו את אתמול באמירה של אייל שכנראה לשם משחק עם יוני. מתי אתה הבנת שאתה משחק ואיך הרגשת במשחק לעומת היחידים אתמול? אני חושב שאייל לא שחקתי כזה טוב. אני רגיל בזוגות להכניס הרבה ריטרנים, זה מה שאני טוב כמו, והיום לא עשיתי את זה. אולי הייתי קצת יותר טוב בוולי או בסרב מאשר במשחק רגיל של זוגות, אבל כשאני מרגיש טוב, אני מרגיש טוב בריטרן, והיום החטאתי הרבה מאוד ריטרנים. אבל סך הכל היה יום חיובי, יום טוב, ניצחנו, יום נשחק טוב, ותמיד כיף לנצח, לא משנה, משחקים טוב, לא טוב, ואני שמח שסיימנו את זה היום. נגיד זוג לא קל. כן, זוג טוב, זמני, זמני, שניים עם סרף טוב, סרף קשה, שניים וולי לא רע. היה לא קל, לא קל. ואתה מסיים את העונה מבחינתך? אני עוד לא יודע, אני שבוע הבא בטוח שאני לא אשחק, אבל נראה. אתה רוצה לראות מה הדירוג שלי, ואם אני... 93. אם אני בטוח באוסטרליה, בטוח בזה... חזרן. כן. אז אני עדיין צריך לחשוב לראות, כי לא נרשמתי לשום תחרות, אבל אני יכול לקבל כרטיס חופשי באירופה איפשהו. משהו? תודה.